ברוכים הבאים שוב לאתר מהדורה. בסרטון הנוכחי נלמד כיצד להשתמש בכלי חדשני שפותח באתר לטובתכם, חוקרים המאדירים. יבוא טקסט בסיס לצורך העתקה מהירה ומדויקת. מתי נשתמש ביבוא טקסט בסיס? כאשר החיבור שאנו מעתיקים קיים כבר בגרסה כלשהי המוקלדת אצלנו, בדרך כלל דפוס שהוקלד במאגר מידע, זה יכול להיות גם דפוס או כתב יד שאנחנו הקלדנו, וכעת אנו מבקשים להשתמש בו כבסיס להקלדת עד נוסח אחר. שימוש בטקסט בסיס מאפשר לנו להעתיק בצורה מהירה יותר את התמונה, כשכל שעלינו לעשות הוא רק לשנות את הטקסט במקום להקליד את כולו מלכתחילה. ייתכן גם שיש לנו העתקה של עד הנוסח הזה, אך אנחנו מעוניינים להשתמש באתר כדי לפרסם את הטקסט כך שיופיע מול התמונה, כשכל מילה בתמונה משויכת למילה בטקסט המוקלד. וכן, לבדוק את העתקתנו מילה מול מילה. אנו נמחיש את הדברים על דף מדפוס ונציה שי"ב של הריף, מסכת בבא קמא. נלחץ על יצירת העתקה. כעת, כמו שלמדנו בסרטון ההסבר הכללי, עלינו לסמן את גבולות הדף, את המקטעים השונים ואת השורות. במקרה זה יש לנו שני מקטעים, השורות הצרות והשורות הרחבות. נסיים את סימון השורות, וכשהתוכנה תשאל האם אנו רוצים לייבא טקסט בסיס, נענה בחיוב. נדביק את הטקסט שהכנו מראש ונעבור לשלב הבא. שימו לב, התוכנה כבר חילקה את השורות למילים והציגה כל מילה שהוקלדה מתחת למילה שהיא זיהתה. לא תמיד החלוקה תמצא חן בעינינו, ואנו יכולים להורות על חלוקה מחדש ולשנות את בהירות וחדות התמונה עבור התוכנה לצורך חלוקה אופטימלית של המילים. לאחר שעשינו כך, התוכנה מבקשת את תשומת ליבנו לכך שהטקסט שהקלדנו לא נעלם, אלא הוא מופיע בתיבת אחסון בתחתית העמוד. נגלול למטה ונגיע עד לטקסט המוקלד. נלחץ על כפתור ההזזה ימינה, ובאורח פלא כל המילים חזרו והסתדרו במקומן. שימו לב, כשאנו מוסיפים רווח בין מילים, או מחסירים רווח בין מילים, המילים המוקלדות מסתדרות בהתאם. ניתן למחוק מילים מוקלדות, להזיז מילים שמאלה, וכך לדחוף את כולן הלאה, וכן להזיז ימינה אם יש מקום לפני כן. אם לוחצים על מספר השורה, נגלה כלי המאפשר לנו למחוק חלוקה בשורה מסוימת. במקרה כזה, נוכל לבחור להזיז קדימה את כל הטקסט או למחוק אותו. אם בחרנו להזיז קדימה, ברגע שנחלק מחדש בעצמנו את השורה, הטקסט ימלא את השורה אוטומטית. נעבור אם כן על כל המילים, נתקן אותן כדי שתתאים לה לתמונה, נזיז שמאלה או ימינה אם צריך, וכן הלאה. לאחר ששורה או העתקה כראוי, מומלץ לנעול אותה. פירוט על חשיבות כלי נעילת השורה יבוא בסרטון נפרד. כעת אנו יכולים לבדוק את שאר הטקסט לשביעות רצוננו ולהציג בתצוגה מקדימה. התצוגה המקדימה מאפשרת לנו לבחון היטב האם העתקה נאמנה לתמונה. אם יש בעיה, תמיד נוכל לחזור לעריכת הטקסט ולתקן את העתקה. לבסוף, לאחר שהטקסט הועתק היטב לשביעות רצוננו, נוכל לפרסם אותו לטובת כלל המשתמשים באתר.